תמונת היום שלנו, היא הדבר החדש. לראשונה, פרס ישראל להתיישבות, משרד החינוך מפרסם את התנאים לקבלת הפרס המכובד, ובפרס מופיעה לראשונה בתולדות המדינה קטגוריית ההתיישבות. אנחנו כמובן מברכים על זה, תכף נשמע מה אלה אומרים. הערכה שהוספת הקטגוריה נועדה להעניק פרס ישראל ללא אחר מאשר זאב חבר זמביש, אבי אמנה, אחד הדמויות המשמעותיות בתולדות המפעל ההתיישבות ביהודה ושומרון. ארי! שמע, עסקנים אוהבים לחלק פרסים אחד לעצמם. אני כבר שנים אומר שאתם הירושים של המפאיניקים. אז המציאו רובריקה, להתיישבות בסדר. וזמביש, אני לא מכיר אותו, אבל הוא נראה לי איש נחמד, גם יש לו כינוי כזה נחמד, זמביש. זמביש. יואללה, אם ב-20-30 שנה האחרונות ודאי לא מגיע. אבל שמעון פרס מתגלגל בקבר. אומר לעצמו, מה עשה הזמביש הזה, השמגג הזה? בסך הכל קצת בנה איזו התנחלות חצי בחוק, בסך הכל הביא מסמכים שאף אחד לא יודע מהם. זה היה לפי הדיבה. לא, לא אמרתי שום דבר. פרס, גלילי, אלה פתחו את הגדל, איך נתתם פרס ישראל לפרס, לפרס. גלית, אני חושבת ש... אתה תסיים שימו, כי אנחנו צריכים מישהו שיגיד כאילו כן. אותי זה משמח, זה אפילו לא אנקדוטה בעיניי, ואני אסביר לכם גם למה. כי פרס, ובטח פרס ישראל זה הכרה. והציבור, וההתיישבות, והמפעל הזה, יוצא מהקונזנזוס של מדינת ישראל, והשמאל בועט בו באמת. הנה, אבי גבאי. זה החברה היחידה שמותר להגיד אליה הכל, ואיך שזה, שיקבלו פרס, שיכנסו להכרה, הם בקונזנזוס. מה אתה, חיוך של חתול צשיר? לא, אני אגיד לך למה, כי אני קורא, קוראים לו זאב חבר. חבר. אוקיי. עכשיו אני אומר, יכול להיות שבגלל שקוראים לו חבר, הם רוצים לעשות פרס לחבר'ה. זאת אומרת, כל שנה אנחנו נחליט מי מהחבר'ה לא קיבל פרס עלה, ואנחנו נדאג לפרס סלה בחבר'ה. תראה מה זה, גידלנו פה שמאלנים. לא, זה לא קשור. כי אם היית אומר לי... פרס סלה להתיישבות, מה הבעיה? אם היית אומר לי, בוא נגלגל את זה עוד פרס אחר, אתה יודע, של הג'מה. לא, מה הקשר? יש קטגוריות, עובדים בתוך הקטגוריות. פרס נובל לא השתנה. אני זובדה עוד לא החליט מה הוא שמאלני, מזרחי, הוא כל פעם כאילו מתלבט. מזרחי אני יודע. לא יודע, למה לא החלטה? מזרחי אני יודע. כן, הפועל תל אביב וכל זה, כאילו. הוא חשוב, אתה תבוא לאוהדים קצת. אבל חכה, עד הסוף, תבוא לי לדבר. אל תפריעו, תנו בבקשה. אתה מוציא אותי מהארון? הוצאתי אותך מהארון, אתה הוצאת את עצמך. בבקשה, שמעון. אני מודה לך, תודה רבה. ארי ואני, ההתיישבות היא ערך מאוד חשוב בתנועה הציונית ובמדינת ישראל. עכשיו, זאב חבר, שאתה צוחק עליו, חס וחלילה. אתה אפילו לא אפר לרגליו. לא, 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 אני לא צוחק עליו. למה? האיש הזה משקיע ימים ולילות, בצניעות, בבנייה של עשרות ומאות יישובים, ועושה את זה ממש בדבקות, תוך כדי סיכון חייו הרבה פעמים. ולכן אני רוצה להגיד קודם כל, כל הכבוד לנפתלי בנט, שמכניס את ערך ההתיישבות, אני לא יודע מה יזכה, אבל עצם זה שמדברים על התיישבות, אנחנו חוזרים חזרה לעניין של הציונות, במיוחד בתקופה שאנשים מדברים כמו במרץ נגד ציונות ונגד בלפור. והלוואי שזמביש יזכה. ואני רוצה גם להגיד משהו על זמביש. כל כך מגיע לו. משהו קטן, אתה יודע, זה בעניין. בדרך כלל שאתה מדבר... אפשר לתת לו פרס מפעל חיים. אני רוצה... תקשיב בשבות, מה הבעיה? חברים, גם אני רוצה לדבר, גייס. אני רוצה לומר משהו על זמביש. תראו, בדרך כלל שמדברים על אנשים שבונים ועושים, אז הם טייקונים, הם קבלנים גדולים, הם גרים במצודות פאר. זמביש גר בדירת ארבעה חדרים בקריית ארבע. האיש שבנה כמעט את כל יהודה ושומרון חי בצניעות. הוא עבר לאלעזר אלעזר, כן. אבל בסדר. אבל נכון. סגפנית. נכון, זהו, נכון, ועל נכון, זה צריך לבוא ולומר. אני אגיד לך מה הבעיה שלי, פרס. אני אגיד לך מה הבעיה שלי. ואנחנו רוצים שיבואו לו פרס. שאתה עלול לקבל את זה עוד 10 שנים. הוא יקבל. זאת הבעיה.